אני גל סטרובינסקי משרום בן 20, לומד בבית ספר תום 14 שנה. אני נמצא בתוכנית כבר 5 שנים. התפקיד שלי הוא להקליט נתונים של בני הנוער של הבית הזוכו בשוהם. ההשתתפות בתוכנית עוזרת לי להיות עצמאי. ממש כיף לי לצאת לעבודה בבוקר. תוכנית יוצרים עתיד עוזרת לי להיות כמו כולם.